לדעת להחזיר טובה לחברים שלך, להורים שלך, למכרים שלך, לדעת לעשות חסד עם כל בריאה, כי כך ציווני בוראי. זה לא משנה אם הוא עשה לי פעם רע או פעם טוב, לא תיקום ולא תיטור את בני עמך, אסור לשמור בלב. זו שלמות. זו שלמות. אתם יכולים לראות אנשים שמרחמים על בעלי חיים, ורחמים שנובעים כביכול מהלב שלהם, ולא בגלל שהתורה ציוותה. אתם יכולים לראות איך זה נראה אחר כך. יש לו אגודה למען, למען החתול, אגודה למען הג'וק בדיכאון, למען האכבר בסטרס, יש לו אגודה, כל מיני אגודות דואגים לכל בעלי החיים, חוץ מלבני אדם. אין להם שום אגודה לבני אדם. למי יש אגודה למען תינוקות של, שלא יעשו הפעלות שההורים לטפל בילד ולעזור? למי יש אגודות כאלה? רק לאנשים חרדים שמכירים מה זה תורה. למי יש אגודות לדאוג לבני אדם? למי יש אגודות שדואגות לגמח לכל דורש בכל נושא ועניין? אין דבר שתזכירו לי אותו שאין בו גמח. מי שלא יודע זה מה זה גמח, יש אתם עוד מילות חסד. אתה יכול לבוא לבני ברק גמח מוצצים. נתקעת באמצע הלילה בני מוצץ, אחד בלילה, הבן שלך בוכה. אין להשתיק אותו. יש לך גמח מוצצים, יש לך ליד הדלת, יש לך משפחת זה וזה, רחוב זה וזה, אתה עולה קומה שנייה, תלוי ליד הדלת מוצצים, כתוב לך מוצץ, 3 שקלים, נא לשים בקופה. אנשים באים כמו תתל, לוקחים, שמים 3 שקלים והולכים. אם זה היה במקום בלי תורה, הוא לקח גם את המוצצים, גם את הקופה, והולך הביתה. מה אתה לא נורמלי, ככה סמים, בלי השגחה? אין! אין רבותיי, זה מטורף! גמח כלי עבודה, מקונגו ועד קונג פו. מה שאתה מדמיין, בשכל שלך, מקדחים, פטלישונים, דמיין, מה אתה רוצה? יש. הכל אתה יכול לקבל. בחינם, אין דמי שימוש. אתה משאיר פיקדון, ערבון, עד שאתה מחזיר, זהו. ציוד רפואי, כסף. מה שאתה חולם, יש גמח. אין משהו שתדמיין בראש ואין אותו. הכל. למה? וזה לא גמח שתגיד אם יבוא בן אדם חילוני, יגידו לך לא מס. אין דבר כזה. יהודי, באת, קיבלת. כי אני צריך לדעת, רבותיי, שעשיית חסד זה חלק מהמהות של היהודי. בישנים, רחמנים, גומלי חסדים. זה המהות שלך.